נמצאים בימים גדולים מאוד, ימים של ספירת העומר, ימים שצריכים להכין בהם כלים כדי לקבל תורה. הכלי הכי גדול כדי לקבל תורה זה ויחן שם ישראל נגד ההר, שאם הוא לא היה, לא הייתה תורה. אם אין ויחן, אין תורה. אם אין אחדות, אם אין מציאות של הכלה שאני יכול להכיל את האחר, את השונה, את אותו אחד שהוא לא חושב בדיוק כמוני, הוא ליטאי, הוא חסידי, איך אמר? סלח לנו אבינו כי חטאנו, סלח ראשי תיבות ספרדים, ליטאים, חסידים. כולנו נמצאים באותה סירה. מישהו יכול לבוא לזלזל באיזה דרך בעבודת השם? הרי אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הרי איש על מחנהו ואיש על דגלו. הרי אתה קורט את הענף שאתה יושב עליו. אם זלזלת ברב ההוא, אז על מה אתה נשען? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שכדי לקבל תורה, אם לא נהיה מאוחדים, התורה שלנו לא שווה נראה. אם אין לנו מציאות להכיל את האחר, את השונה, את זה שחושב אחרת ממני, אז הוא חושב אחרת ממך. אמרתי שכל העולם חושב כמוך. אבל די, אתה לא צריך שכולם יהיו חושבים אותו דבר, איזה עולם שעמם היה. הרשב"א היה אומר כמו הריטב"א, וכמו הר"ן, וכמו מה היה. הכל היה כתוב אותו דבר. רב חסדא היה כמו רב הונא, אביי... סגור את הגמרא, לך הביתה. לא, זה דעה וזה דעה. וואו, איזה נוף נהיה. תראו לכם שכל הבריאה הייתה אותו צבע. איזה עולם שעמם. לא, יש אדמה, ויש עצים, ויש גזע, ויש עלים, ויש פרחים, ויש פירות, פעילי פלאות. אתם יודעים שיש סתם, אגב, אם אני מזכיר את זה, אנשים לא מבינים, הפרי כשהוא בוסר הוא בצבע ירוק. אתם יודעים למה? כדי שלא יראו אותו, שהוא יהיה נסתר בעלים, כדי שלא תאכל אותו כי הוא רעיל. רק כשהוא מתבשר ומקבל צבע ואומר לך, בוא, אני פה. העולם שלנו סודר בצורה מטורפת, אנשים, אף אחד לא עוצר, בוא נעצור, נעצור, לאן אתה רץ? תעצור. הקדוש ברוך הוא עשה את העולם מגוון, עם הרבה דעות. כשם זה פרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. תראו לכם שכולם כולם מראים אותו דבר, איזה עולם שעמם, כולם אותו פרצוף. משה, לא, לא משה, משה, לא, משה. נכנס לנו פעם מישהו לכולל. ביהוד. אומר, תגיד, אתה יכול לעזור לי? אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני מחפש את זה וזה, אמרתי לו, מחפש, מחפש. הוא אומר, לא יודע, כולם דומים פה, כולם עם זקן. כולם דומים, כולם עם זקן, הוא אומר לי. אתם מבינים? העולם שלנו מגוון. אין צייר כאלוקנו, כל פרצוף אחרת. מי שיכול לעמוד, רבותיי, מה זה בכל העולם, מיליארדים בני אדם, לא תראה שני אנשים עם אותם תווי אצבע. אין דבר כזה. טביעת אצבע, כל אחד ציור אחר יש לו בפנים. פני פלאות, אפשר לזהות אם זה רוצחים, אינדיאנים. אל תשאל, מה זה? אין צייר כאלוקים. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שכדי לקבל תורה, צריכים להבין מה זה בן אדם לחברו. מה זה העניין הזה של בן אדם לחברו? כל מי שלא יודע להעריך את האחר ומזלזל בבריאה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מבינים מה זה מעלה של יהודי. יש לנו מושג, רבותיי, מה זה מעלה של יהודי. אני רוצה לומר לכם משהו. כדאי להכניס את זה למוח ולראות מה אנחנו שווים, כדי שנדע גם להעריך את עצמנו ולהעריך גם את האחר. יש אנשים שומעים דברים טובים, אומר, זה אני. דברים רעים, זה הוא. כן, אם יש מה לתקן, זה השכן שלי. דברים מוצלחים, זה אצלי. אנחנו בודקים בציציות של השני. אני לא יודע, ראיתי אף אחד צריך לעשות בדיקת חמץ, זופק בדלת של השכן. מה? הוא בא לעשות לא בדיקת חמץ. תבדוק את המוח שלך, תבדוק. מה אתה הולך שם? אז בודקים בציציות של השני, איפה הוא לא בסדר. יש כאלה שומעים שיעור מוסר? למה השכן שלי לא פה? זה בדיוק עליו. אני אומר לך, מה הבעל פה חוזר בתשובה? איפה אתה? אני צד... מה אתה מדבר? עוד אחד כמוני היה בא מבול לעולם. רבותיי, אנחנו קצת מבולבלים.
אם נדע להעריך מה זה יהודי, מה זה יהודי? מה המעלה שלו? אתם יודעים, כותב הרבי משה סופר, החתם סופר עליו ושלום, ענק בענקים של הטרם הזה היה איש. לא היה אדם כמעט שריבץ תורה כמפחיד, מפחיד היה, יראת שמיים שלו היה מבהיל. החתם סופר אומר ככה, תראה, העולם נברא כל כולו ביד אחת, כזה בכל אין ידיים ואין רגליים, אז לא להתחיל לבלבל את המוח לעצמנו, כן? כביכול. עולם נברא ביד אחת, ככה גמרא אומרת, שנאמר, ידי עשתה, אף ידי עשתה ארץ, יד אחת. המקדש יותר מהעולם, שנאמר, מקדש השם, קנו ידיך, שני ידיים. טוב, אז העולם גדול, והמקדש יותר גדול. מי יותר גדול משניהם? השבת. בפרשת שבוע, מה קראנו? קראנו, את שבתותיי תשמור ומקדשי תיראו. מה רש"י אומר? מלמד שאין בניית בית המקדש דוחה שבת. אז מי יותר גדול? שבת מעל המקדש. ומי יותר גדול מהשבת? יהודי! הנה תראה, יהודי שעכשיו בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה, חולה בשבת, וחלילה בשבת או לא? פיגוע הנפש דוחה כל התורה כולה, חלילה בשבת אחת שקדוש שם שמו שבתית הרבה. אז יהודי מעל השבת. אז יש לך עולם, יש לך מקדש, יש לך שבת, יש לך יהודי. אומר החתם סופר, שמע ישראל, אדוני אדוני אחד, שמע, שין, שבת, מ', מקדש, עין עולם, ומעליהם ישראל, ומעל כולם, השם אלוקינו שהוא השם אחד. שמעת? יש אחד מעל כולם, אבל היהודי, הכי גבוה. עכשיו תבין מה אתה שווה, אבל גם מה חבר שלך שווה. אל תזלזל באף אדם בגלל דעותיו, בגלל פרצופו, בגלל עניותו בתורה או עניותו בממון. תגיד לי, מי נתן לך כסף? אני שואל אתכם שאלה רבותיי, תגידו לי, אחד שבא לחבר שלו ואומר לו, שמע, אני מעליך. למה? אתה הלכת לבנק, אני הלכתי לבנק. אמר לו, נו, כמה הלוואה קיבלת? לא נעים להגיד. אמר לו, מה? תראו לי 200 שקל. 200 שקל? תעליך. אמר, כמה אתה קיבלת? אמר לו, תנו מיליון דולר. אני שואל אתכם שאלה, הוא יכול להתגעות בזה או לא? אתם יודעים מה התשובה? טיפש! אתה קיבלת הלוואה מיליון דולר, נכון, הוא קיבל 200 שקל. אתה חייב מיליון דולר, הוא חייב 200 שקל. אתה הבנת? אתה אם חייב מיליון דולר ואין לך לשלם, יתלו אותך מהאוזן שלך. הוא 200 שקל, סיבוב אחד משתיב לך, גמר את החוף. אז אתה מספר לי, אני קיבלתי? אני שואל לך שאלה, אם אתה קיבלת יותר דעת מהחבר שלך, קיבלת יותר דעת מהחבר שלך, יותר כסף מהחבר שלך, אתה יותר חייב לקדוש ברוך הוא. יתבעו ממך יותר ממנו. על מה אתה מתגאה עליו? מה אתה מתרומם? אני יותר יפה? מה הסיפור? למה אנחנו לפעמים חושבים שהוא קטן? למה הוא קטן? למה? את דקה אשכון. אל זה הביט, אל עני ולכי רוח וחרד על דברי. את מי הקדוש ברוך הוא אוהב? למי הקדוש ברוך הוא הולך? אבל על שבת בקדוש פעם הגיע לזוהיר. היה שם שני עשירים. עשיר אחד שהיה לו גם תורה וגם גדולה במקום אחד. היה תלמיד חכם גדול וגם עשיר. והשני היה עשיר אמנם, אבל היה סכן, יהודי פשוט, לא יודע, חוץ מחוק לישראל, קצת אהבת חיים, לא יודע כלום. נו, מי היה בטוח שיבוא אצלו? עשיר, וגם תלמיד חכם. השני לא התכונן בכלל. ועד שם טוב הגיע לעיר, אומר, אני הולך אצל ההוא. והרב, ההוא התכונן. אני אמרתי לו שהתכונן, אני הולך שם. הלך אצל הפשוט, אמרו לו, למה? אמר, אני הולך איפה שהקדוש ברוך הוא נמצא. מה זה איפה שהקדוש ברוך הוא נמצא? זה, אני, שם הקדוש ברוך הוא לא נמצא, הוא נמצא שם. אני הולך שם. איפה שהשם נמצא, גם אני נמצא. אני הולך לשם. והלך אצל הפשוט, ואז הוא התחיל להתכונן. איפה הקדוש ברוך הוא שוכן? אצל הנמוכים. עזב הקדוש ברוך הוא כל הערים הגבוהים. למה תרצנו ערים גבדונים? הר חמד אלוהים ישבתו, עזב את כולם והלך אצל הר סיני. אצל מי שמנמיך עצמו. האם אדם יושב בבית המדרש, נכנס איזה מישהו. בוא ברוך השם, למה תעמוד בחוץ ואנוכי פניתי הבית ומקום לגמלים? כנס. לא, אני עסוק בסוגיה, אני לא רואה אותו. אני שומר על עיניי. הלו, אולי היהודי הזה תיקח אותו, תלמד אותו 10 דקות. מה, אני בזבז את הזמן שלי? זה נקרא בזבוז זמן? לא הבנתי. רבותיי, לא הבנתי, השיר ורעש נפגשו, עושה שניהם השם. רבותיי, השיר בתורה ורעש בתורה, אבל תדע לך שמי שעשה אותו רעש יכול לעשות אותך רעש.
שעשה אותך עשיר יכול לעשות אותו עשיר. אבל אם אתה נותן לו, אז עושה שניהם, אתה תרוויח ביחד איתו, התורה שלך תתגדל, בידון חסיית הנשמע, שמה שפעם הבאה תבין, היית צריך להבין בשעה, תבין בחמש דקות. זיקית אותו. אתם יודעים, יש אנשים, הם באים מציץ ונפגע, הוא נכנס, לא אשכח את זה בחיים שלי. פעם ראיתי מישהו נכנס לאיזה מקום, עם גופייה. בא אליו מישהו, איך אתה חושב שאתה נכנס לפה? הוא לא נכנס יותר. אני מתפלל שייכנס לפה גם עם בגד ים, תסלחו לי, אה? מעד אפשר שילך לים, שייכנס עם בגד ים, מחר ישים מכנסיים, מחרתיים גופייה, עוד שלושה ימים יבוא עם חולצה. אז הוא מחכה לאיש איזה שנים שיבוא לבית המדרש ואתה זורק אותו? יש אנשים, מישהו בא, הוא בא לגור בשכונה, אומר, טוב, בוא נראה מה זה בית כנסת, בא יושב בכיסא. שאחד בא, עומד בלידו, אומר לו, לא יודע, זה כיסא שני? והנה מה, אתה באגד, אתה חושב? אתה בבית השם. האמינו לי, אני לא צוחק איתכם. אני, בתור רב בית הכנסת, לא צוחק, לא מתהדר, לא ענבה, לא כלום. מוכן לשבת פה על המדרגה, בכדי שהוא ייכנס וישב, שישב בכיסא שלי. יהודי כזה יכול יום מפק להתאפך. הוא נכנס לבית הכנסת, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. כנסו למקום שיש שם אנשים שעובדים ורוצים לקרוא פלאפונים, כל מיני דברים, וזה העבודה שלהם, והוא בא עכשיו שכנע אותך לעשות כרטיס דיירקט, כרטיס זה, כרטיס הוא, מוציא לך את המוח. כדאי לך, זה יביא לך, יביא לך, זה יביא לך, יבואו אליך הרוחות, גיהנם יבוא אליך. מה יכול לבוא מדברים האלה? אני שואל אתכם שאלה. איך הוא ניגש אליך? הוא יפוך את העולם בשביל לדבר איתך בצורה הכי יפה כדי לקנות אותך. רבותיי, אנחנו לא שגרירים שהקדוש ברוך הוא נכנס בן אדם את הכנסת. בוא, שב, קח סידור. הוא לא יודע כלום. תן לו, בוא הנה, פעם אחת הוא הציץ ונפגע, אם הצלחת לקלוע בו, לקחת אותו, הוא, אשתו, בניו, חזרו בתשובה. גירשת אותו, בוא נגיד לך, בוא, אני מחכה לו שנים אני מחכה לו, ואתה בעטת אותו החוצה. איזה אחריות יש לנו? מה אתה מחפש? לשבת במקום שלך? אתה מחפש את הנוחות? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו מקשה אחת, אהבת רעים, לראות את האחר, להסתכל מה חסר לחבר שלי. אתם יודעים מה היום אומרים כל גדולי המוסר? האדם לא נברא בעולם הזה של עצמו, אלא בשביל לחבר שלו, לעזור למישהו אחר, לא לעצמך. איך היה אומר רבי ישראל מסלנט, הגשמיות של החבר שלך זה הרוחניות שלך. יש כאלה שהם משגיחי כשרות. הם דואגים לאחר רק שהיא תחת התפילית? אתה שומר שבת? אתה לומד תורה? אני אומר, אתה שר של גיהנום, מי אתה? בן אדם בא, אכלת? שתית? אתם יודעים, פעם הגיע, זוכר מי זה היה, איי, איי, איי. מי זה היה, סבא מסלב, לא זוכר, אחד מהגדולים, תלמיד, הגיע אליו, ילד, הלך דרכים, לא דרכים, לא היה לו כסף עד שהגיע לרב, והוא כל כולו כבר מרות ודופק בדלת. רבי שלום עליך, הרב אתה. אני באתי בדרך, אני רוצה להתקבל לישיבה, הרבי יכול לעשות לי מבחן? ילד בן 13. בוא נה, בוא נה, בוא נה, בוא נה. אני אעשה לך מבחן. אתה באת מהדרך, שב תוכה. מה הרב? הלך הכין לא אוכל. נתן לו לשתות. אמר לו, עכשיו אתה עייף מהדרך. בוא לישון. הציע לו את המיטה, שם אותו לישון, כיסה אותו. אחרי שהוא שכב במיטה, הוא נשק אותו ואמר לו, עברת את המבחן. אתם שמעתם מה זה גדולי עולם? מה קורה אומרת לי זה וזה? מה אתם רוצים ממנו? שום דבר. זה המבחן. עברת את המבחן. ילד כזה, רבותיי, מספר על עצמו. אומר שלימים אני עברתי תופת. הוא סיפר עצמו שהוא עבר תופת. והוא עבר ניסיונות בחיים. הנשיקה של הרבה, שאמר לו, התקבלת לישיבה, החזירו אותו חזרה לעולם התורה. אנחנו לא מבינים, רבותיי, מעשה קטן של חיבה, של שפיכה על השכם, של מילה טובה. כשאתה מראה לשני שאתה אוהב אותו, מה זה? מה זה חך לי לי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב, גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקה וחלב? אולי מישהו יסביר לי את זה. מה זה מלבין שיניו לחברו? מה, הוא נותן לו משחה להלבנת שיניים?
או שהוא עשה לו, אני יודע מה, איך קוראים לזה, שם, נקים לו את השיניים, עושים שיננית. רבותיי, מלבין שיניו לחברו, וזה לא עולה כסף. אז כאלה בבוקר, בוקר טוב. גודו, גודו, בוא תיתן לי ביס וזהו. לא הבנתי. בוקר טוב. טוב, בוקר טוב, טוב. שויין, שלא תהיה פה, זה יהיה מעולה. חייך אח שלי, מה יש לך? לא יודע, אבל זה עולה כסף. חינה, חינה, חייך. אין לזה מחיר. רבותיי, אין לזה מחיר. אתם יודעים כמה לפעמים בן אדם חיוך אחד עשה לו את כל היום. עשה לו את כל היום. היה אומר, אחד הגדולים היה אומר לתלמיד שלו, אומר לו, תראה, מי שעושה חסד, זה דבר גדול. אומר לו, הרב, אני רוצה לעשות חסד, אבל חלב עולה הרבה כסף. מה, אני ישב בבית המדרש, יש 400 איש. אני אחכה לכל אחד בחוץ עם כוס חלב, אין לי כסף. אמר לו, תעשה יותר מזה. אמר לו, מה? מלבין שינה וחברו יותר משקירו חלב. כל אחד שיוצא, תעמוד בחוץ, כל אחד שיוצא, תגיד לו, אוקיי, טוב. אוקיי, טוב. זה יותר משקירו חלב, נכון? בחינה. אוקיי, טוב. יש לך יום מוצלח, אחי. מצליח. הצלחה. וואו! רבותיי, זה יותר מזה. אני יודע לכם, בלי כוס חלב אפשר להסתדר. אם מישהו בבוקר יחכם לך את האף, לפעמים הלך לך כל היום. איזה, מה יש כזה? למה עשה לי כאן? אבל מעידך צריך לדעת גם לדון לך זכות. מה אתה יודע מה עבר עליו בשביל? אני מדבר שני הצדדים. מעידך כף זכות. מה אתה יודע מה עבר עליו בבוקר? איזה הודעה הוא קיבל? מה אשתו עשתה לו? אולי על הבוקר אשתו נתנה לו מצקת לתוך המוח שלו. מי יודע? שמרחם. מה הוא עבר? מה אתה יודע? שמרחם. יודעים, פעם מישהו הלך לבית הקברות. הגיע לשם, הלך לבדוק שאשתו בקבר, שהיא לא יצא חס ושלום. הייתה לו אישה רעה מאוד. אז הוא היה שם על יד הקבר. פתאום עושה לו מישהו ככה. מי אתה? אומר לו, מלאך המוות. אומר לו, הבלת אותי, חשבתי זה אשתי. שפעמים זה יותר מלאך המוות. מה אתה יודע מה הוא עובר בבית שלו? צריך לדעת לדון גם לך זכות. אבל אנחנו מצד עצמנו, רבותיי, איך אני ניגש? איך אני מראה את עצמי? איך אני לא נהיה אחד כזה שמציק? לדעת מה אתה שווה. לדעת מה חבר שלך שווה. לדעת מה חבר שלך, אתה יכול לתת לו מילה אחת שתרים אותו היום והלימוד שלו יהיה אחרת, התפילה שלו תהיה אחרת, או חס ושלום להפך, מילה אחת לא במקום, הרסת לו את כל היום. כמה אנחנו צריכים עם שכנים, עם חברים, עם הבנים, עם הבנות, רבותיי, אתם יודעים, בדור הזה יותר מכל דור, כמה אנשים צריכים את החיוך ואת התפיחה על השכם, זה משהו שלא נתפס. אתם ראיתם, רבותיי, בדורות, מי שזוכר לפני 40 שנה, קאוצ'רים, אם היית אומר מילה כזאת, מוכל תקלל. איזה, מה אתה אומר שם? מישהו זוכר בדורות, לפני 40 שנה, 50 שנה, שהיו מדברים על פסיכולוגים, או על כדור שנקרא רטלין, קונצרטה? אתה הולך לקונצרט? מי? מה? רבותיי, זה דור שאנשים לחוצים, ולא מקבלים חיוכים. כולם עצבנים. תעצור שנייה בכביש, נראה אותך גבר. לא, אני איפה זה חוזר? עוד שנייה אתה עומד, עושה לך עם אברג. אני יודע, זה חנג'ר אותך? אני אומר, מה קרה, ריבונו של החלל, יחד. אנשים אין להם זמן, כולו עשבנים. להירגע. רבותיי, אני אומר, אם אנחנו נדע להיות אחים, להיות אחים, שום נזק לא יכול לבוא עלינו. שום נזק. חבור הצבים, אפרים, אנחנו. אנחנו רואים תורה, רואים זה, ועדיין יש בעיות. יש בעיות. תקשיבו טוב מה אמר רב שלמה זלמן אוירבך בחלב השלום. באו אליו ירושלים, אמרו לו, רבי, תגיד, יש בירושלים דברים נוראים. יש אסונות קשים, צעירים, צעירות, דברים שלא... לא שערו מבותיכם. אולי לעשות חיזוק בשבת, אולי חיזוק בחומת הצניעות, אולי, אולי פה ואולי שם, עליהם לא זה, לא זה, לא זה ולא זה. מה כן? שמו מאמר רב שלמה זלמן אוירבך, רבותיי, שמו גדול דור. אמר להם, תגידו לאנשים, שכשחבר שלהם מרחיב את הדירה שלו, יפסיקו להתלונן לעירייה, אז יפסיקו האסונות. אתם שמעתם את המילים? יש אנשים, לא מפריע לו שהוא בונה. לא. מפריע לו לא מהבית שלו יהיה יותר גדול. מה, יהיה לו בית גדול? מי ייתן לו? אולי אני אהפוך את העולם, את העיניים אני יוציא לו. מה אכפת לך? הוא גר בכלל בצד השני. הוא לא יבנה שם. למה? מה, הבית שלו יותר יקר משלי? ואתה יצרות עין, זה אחד הדברים הכי נורים שיש עלי אדמות.
מאיפה יש לו כסף? אם הוא קנה אותו, לקח מאמא שלך או שלקח מהכיס שלך? מה הבעיה שלך? גיסי עליו השלום, סיפר לי, הוא היה עובר, הוא היה טכנאי במכונות כביסה של טלפון קנה רגע. אמר לי, תקשיב לי טוב, אני נוסע בתל אביב בבוקר, 7 בבוקר. רכב חדש עומד בחנייה. אני רואה שכנה מחזיקה פח זבל, היה צריך רק להכניס אותה בתוכו. תראה איזו אישה מטורפת. הוא אומר, היא לא ראתה אותי, אני בכביש עם החנייה של הבניין, אתם נכנסים? ואני רואה אותה מסתכלת ימינה, ותפן כובע חוב אתר כי אין איש. לוקחת את המפתח שביד שלה, הולכת לאוטו של השכן, עושה לו פס, מהתחלת האוטו עד הסוף. אומרת, תגיד לי למה? למה? עכשיו היא נרגעה. מה שמו? קנה אותו חדש, אה? שיהיה לו פנס. במה נרגעת? מה זה תרם לך שאין לשני, שהשני לא יהיה מאושר, שהוא יהיה בצער? לא הבנתי. רבותיי, מאיפה מגיעים הדברים הנוראים הללו? אם אנחנו לא נעבוד על למידות, מה שווה כל התורה כולה? מה שווה כל התורה כולה? תראו, אנחנו לומדים תורה, לא חסר. איפה אנחנו הכי חסרים? לצערנו, זה בדברים הללו. הבן אדם לחברו. אפילו בתורה יש אנשים שאינם צרה בחבר שלהם שהוא יודע יותר. אז מה? תשמח. איזה יופי, הוא מתעלה בתורה. איזה יופי. הוא מתעלה במצוות. יש כאלה, גם יש להם, לא יודע, מוח כזה מעובד. מה? הוא לא ראה את חבר שלו 20 שנה, הוא פתאום רואה שהוא נהיה תלמיד חכם. בליבו מה הוא אומר? מה הוא משחק אותה? הוא היה איתי, שיחקנו ביחד. אם שיחקתם ביחד, זמן שרח בלד היום, משחק. כשאתה שיחקת, הוא ממשיך ללמוד. מה, מה? לא הבנתי מה הקושייה. יש כאלה, זה לא נתפס להם. אני פגשתי גם כאלה, מסתכלים עליי כאילו. הייתי. אז הייתי איתך, ומה עד היום אני איתך. אנחנו משחקים. מה אני משחק איתך? דוקים? מה אנחנו עושים? לא הבנתי. לא, אני לא מצליח להבין. באמת, השיגעון הזה. אתם יודעים מה התשובה? הוא לא יכול לראות שאתה עלית והוא נשאר למטה. הוא המשיך לשחק. למה אתה לא המשכת לשחק ביחד איתי? למה המשכת? למה עלית מעליי? מה? למה? אני באמת לא מצליח להבין את הדברים הללו. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לאהוב. ולאהוב פירושו של דבר, אני שמח שיש לך. תדעו לכם, רבותיי, מי שיש לו עין טובה, תמיד הוא שמח. יש לו שמחה שלו, שמחה של השכני, שמחה של הדודים, שמחה של המכרים, שמחה של... כל הזמן הוא שמח. וטוב לב משתה תמיד. ויש אחד אחר צר עין, יש לו שמחות בודדות שלו, של הבן שלו. מברת הצרי עין שלהם רק בן ובא, יש להם ילד, כלב ועציץ, זה מה שיש להם. יש לו שמחה אחת, שתיים, וזה נגמר. ואחר כך יש לו מלא צרות. מה הצרה הראשונה? שכן בניי, מה שמו? לא, לא יודע מה לעשות. ואחר כך השכן השני קנה אותו חדש, נעל אבא שלו, מאיפה הביא כסף? ואחר כך תראה את זה, חיתן את הבן שלו. מאיפה יש לו כסף? תראה איזה אולם לקח. תגיד לי על חשבון אבא שלך. לא הבנתי, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני לא מצליח להבין, רבותיי, זה אנשים מסכנים, אנשים מרי נפש, שכל היום עסוקים בלטחון לעצמם את הבטן. לשמוח בשמחה של השני. רבותיי, אם אנחנו נכיר בגדולה שלנו, במעלה שלנו, במה אנו שווים, ומה החבר שווה, העמידו לי כל זה ייגמר. שאתה יודע שהחבר שלך הוא צלם אלוקים, שישראל זה למעלה מהשבת, למעלה מהמקדש, למעלה מהכל. תגיד לי, אם היית רואה, אני שואל שאלה, באת לבית הכנסת? וואו, שמו שיש בבית הכנסת. על אבא שלהם, איפה כסף? ראיתם אחד כזה אומר ככה? למה? מה יותר גדול, בית כנסת או יהודי? אמרנו, יהודי זה מעל מקדש, מעל שבת. עשו בית כנסת בסגנים, אתה כועס? אתה מתעצבן? חידשו את הבית כנסת, בנו בניין חדש לבית כנסת. על אבא שלהם, למה לא הביאו לי את הכסף הזה? ראית אחד כזה? אז למה שהחבר שלך שהוא מעל הבית כנסת, אתה לא רואה את זה ככה? נגיד לכם מה התשובה? כי אנחנו לא רואים את זה ככה. כי אנחנו לא רואים, מה לעשות? נכון, החתם סופר אמר, והתורה אומרת, אבל נגיד לך את האמת, אני, תגיד לאף אחד, אני לא אומר ככה. אתם יודעים איך זה נראה? זהו זה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאם אנחנו רוצים לעבוד את השם, זה לא לעבוד על עצמנו בעיניים. עבודת השם זה משהו תובעני. וצריך ללכת איתו ישר. ואם החבר שלך עכשיו, אתם יודעים, אני לפעמים רואה דברים, אני משתגע. החבר שלך עלה חזן. מה הוא מצפה כשהוא סיים להיות חזן? מה הוא מצפה? חזק וברוך. יש כאלה עוברים לידו. אם אמרו לו שבת שלום, זה אנו בונוס. גם אם הוא עלה חזן, זה לא היה כל כך יפה. אני שואל, מה אני אמור לעשות? יש גמרא. הגמרא אומרת ככה. יש מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, כיצד מרקדין לפני הקלה. מה זה כיצד מרקדין? צעד תימני או צעד בלגי?
לא. כיצד מרקדין זה פירושו דבר, איך אני הולך להגיד לחתן מילה שתיעשה אותו שמח. בוא נה, איזה קלה, אחי. דברים כאלה, איזה משפחה, איזה אבא, איזה אמא. משהו פלא, איזה אישה, מלאך השם. יפה. כיצד מרקדין? יש כאלה, אני מת עליהם. כיצד מרקדין לפני החתן. למה אתה אומר לפני החתן אם כתוב לפני הקלה? לא, זה לא צנוע. يعني המשנה לא צנועה. הוא עכשיו ממציא משהו חדש. מה אתה בבל את המוח? כתוב כתוב לך קלה או חתן? קלה. מה אני אגיד לפני הקלה? זה לא יפה. אז המשנה לא יפה. אוקיי, טוב לדעת. רבותיי, בית הלל ובית שמאי אומרים קלה כמות שהיא קלה. מה היא תגיד? עקומה תגיד לו, אחי, השם יעזור לך, ברוך השם, עקומה. זכית. מה זו שאני אגיד לך? יש לה עין זכוכית, תגיד לו, תשמע, עין אחת יפה והשנייה עוד יותר יפה. זכוכית, אחי, משהו פצצה, צבע מדהים. מה אתה רוצה שאני אגיד לו? בית הלל אומרים, מה פתאום? קלה נאה וחסודה. תמיד מי שמרוקאי זה בעיה, קלה נאה וחסודה. זה נהיה בעיה. קלה נאה וחסודה, קלה נאה וחסודה. אמרו להם בית שמאי לבית הלל, תגידו, מה? איך יגיד קלה נאה וחסודה? רשת הייתה גידמת, סומה, חרשת, יש לה אוזן מפלסטיק. יש לה שערות כמו ליפה, האף שלה יש לה חור, אתה יכול להכניס לגרעין אבוקדו, נכנס ויוצא. מה, אתה רואה את המוח שלה דרך האף. מה תגיד לו חסודה? תגיד, המשוגע, זה נאה זה? איזה נאה? חוערת כמו הלילה, לא גוף, לא דמות הגוף. אתה אומר, מי שרואה אותה, קריאת שמע על המיטה לא יעזור לו מהפחד בלילות. איך אפשר? תגיד לי, אתה, מה אתם אומרים? לא כתוב בתורה, מדבר שקר תרחק? כך שואלים בית שמאי. יודעים מה אני מלמד תילן? תקשיבו למילים רבותיי של חיים. אומרים בית שמאי, בית הלל לבית שמאי, הרי שקנה חברו מקח בשוק. יגננו בעיניו וישבחנו בעיניו, ואומר ישבחנו בעיניו. וכאן אמרו חכמים מן העולם תדע תורה של אדם מעורבת עם הבריות. מה זה אומר? רבותיי, אתם יודעים, לפעמים יש לנו את הקטע הזה. חבר שלך קנה אוטו, מה הוא מצפה? קבל איזה פידבק כבר. תראה מה קניתי, אחי. מהשני. מה קנית? אתה לא נורמלי, זה אוטו דפוק. זה מחלה זה. זה אי אפשר למכור אותו בחיים. זה אוטו מכה. אתה רשע. תסלחו לי רבותיי, אתה רשע. בן אדם זה בא בשמחה, הרסת לו את הכל. מילא אם לפני שהוא קנה, היית בא ואומר לו, תשמע, אל תקנה, לא נוגעים בדבר כזה, אני שומע. אבל אחרי שהוא קנה, גם קנה הדבר הכי דפוק, תגיד לו, בואי נה אחי, עשית את עסקת חייך. משנה בלב, תגיד, השם יעזור לך, תוצא מהצרה הזאת, אבל בסדר, תפלל עליו בלב. אבל מה אתה מצייר? הוא כבר קנה. העסקה היא בוצעה, מה אתה עכשיו מבלבל את המוח? הוא כבר קנה. זה מה שאומרים בית הלל. הרי שקנה חברו, ישבחנו יגנן, ואומר ישבחנו. למה הוא כבר קנה? הוא עשה את העסקה. בואי נה אחי, תצליח, אין דברים כאלה. מכאן אמרו חיים, לעולם תהיו, זה הרוצה של אדם מעורבת, מה זה מעורבת עם הבריאות? מה זה מעורבת? מעורבת? אל תגיד לחבר שלך מה שאתה רוצה להגיד, תגיד לו מה שהוא רוצה לשמוע. יש אנשים באים בבית, הוא אומר לי אשתו, יש כאלה, אני מת עליהם. מה, אבל זה האמת. גם לשון הרע זה האמת. אחד בא למישהו ברחוב, וואלה אחי, אני עובד על מידת האמת חזק, אתה הכי מכוער שראיתי בחיים. בוא נעת חתיכת גועל נפש. בוא נעת איכס. מה אתם אומרים, הוא איש אמת? צריך להוריד לו את האלף רק, צריך לעשות אותו מת, את המטומטם הזה. תגידו, מה אתה השתגע? אתה אומר, מה זה המילים האלה? מה אתה, מה אתה עושה? לך לרומן שעשה, אני, תגיד לו, תגיד לו שכמה מכועק לי זה שעשית. מה זה הדבר הזה? מאיפה זה מגיע? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אתה לא אומר לחבר שלך מה אתה רוצה לומר, אתה אומר לו מה הוא רוצה לשמוע. מה הוא עכשיו מחכה לשמוע ממך? מה האישה מחכה לשמוע ממני? שזה יפה מה שהיא קנתה או לא? אתה בלב שלך אומר, ריבונו של עולם, בדיוק כמו חמתי. מאיפה הביא את הבגד הזה? מה תגיד לה בפה? איזה יופי. היא שמה איזו תמונה על הקיר ואתה אומר, ריבונו של העולם, זה נראה כמו מוזיאון הקאמרי. איפה הביאה לי את הדבר הזה? איזה יופי. היא כבר קנתה, זה כבר כאן. רבותיי, אנחנו לא... אתם יודעים, הרב זילברשטיין, השם ישמעו אותו, אומר דבר נפלא, אומר, יש איזה אחד משוגע, מחפש לעשות מצוות, אבל מה? מצוות. הוא חושב על עצמו, לא על השני. עכשיו הוא שמע, הוא למד בשולחן ערוך, גמרא במסכת ברכות, מי שרואה את הקושי, הלבקן, הגיחור, הננס, מברך ברוך משנה הבריות, נכון? הוא הולך ברחוב, רואה ננס כזה קטן, הולך, עכשיו הוא רוצה לברך.
אז מה הוא עושה? הוא אומר, תראה, כשעושים ברכה, צריך לאחוז את הפרי ביד. אז הוא לוקח את הגמד הזה, מרים אותו. והוא יוצא עם הרגליים, עזוב אותי! עזוב אותי! וזה, שתוק! שתוק, אני מברך עכשיו, שמרחם עליך. אתה מבטל ברכה, בייש לך. ברוך אתה השם, בשני הבריאות. מה אתם אומרים למשוגע הזה? זה רוצח. הוא עשה מצווה, איזה צדיק, ראית איך הוא ברך? החזיק אותו בידיים. זה קוקו על כל המוח. אתם יודעים, זה חפץ חיים, כי מדומה אני מספר, הוא אומר, היה חפץ חיים, הוא מספר שהיה איזה יהודי אחד עשיר גדול. והיה לו שכן שעני מרוד, אז הוא אמר לו, למה אתה לא עוזר לו? למה אתה לא עוזר לו? אמר לו, הוא עני מרוד. הוא בא לגמרי, אני אומר לו, תעזור, הוא עני מרוד. הוא עני מרוד, תעזור. הוא אומר, לא, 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 אני שומר אותו, שיהיה לי לפורים, אני מעודר. אתם מבינים לך העולם עובד? אני את העולם הבא שלי, אקח דרך המעין שלך. מה אכפת לי ממך? אתם יודעים, מספרים סיפור, היה פעם איזה אחד. היה פעם איזה אחד, היה קמצן מת, מחזיק מים, טיפה לא נוזל לו מהיד. מת, מת, קמצן מת. יום אחד, היה לו עוף בבית, שמר אותו במקרר והעוף הסריח. אמר לאשתו, ניתן את זה לשכן שלנו העני. אמר לו, תגיד, אתה משוגע, זה מסריח. העני אוכל הכל. הלך, הביא לו את זה, העני אכל, קיבל הרעלת קיבה, הלך לבית חולים. זה הלך לבקר אותו. אחרי זה, הוא מת. הלך להלוויה שלו, אחרי זה באוהל הלך לנחם אותה, אמר לי, תראי כמה מצוות רצית להפסיד לי. גם ביקור חולים, הלוויה אתה מת וניחום אבלים. פקיע עלייך, את לא יודעת הלכות. צדיק יסוד העולם, אה? אתם ראיתי לך עולם עובד? זה מטורף. רבותיי, אני יודע שזה מוקצן, אבל אם תסתכלו, יש בזה הרבה מן האמת בנוגע אלינו. שאנחנו לפעמים מאבדים את הצפון, ואנחנו רוצים לקחת לשני בתור קרדום לחפור בו, כדי להגיע לאלוקים. בחיים שלך זה לא יקרה. תהפכו את העולם 800 אלף פעם, רבותיו, ולא תמצאו בחיים אחד, שהלך בצורה הזאת והצליח. תראו, כל סיפורים הגדולי ישראל, בחיים שלכם שתשמעו, רוב הסיפורים זה על בן אדם לחברו. איזה ענבה. איזה ענבה. השורש לכל המידות הטובות זה ענבה. איזה ענבה. אתם יודעים, רבי משה פיינשטיין עליו ושלום, אי אפשר לתאר מי זה היה האיש. והאיש משה ענב מאוד. מרן הרב עובדיה עליו ושלום סיפר, הוא אומר, בחיים שלי לא התרגשתי לראות בן אדם. ראיתי מלאכים, ראיתי רוזנים, ראיתי גדולי תורה, ראיתי. אמר, היחידי בעולם שנסעתי לראות אותו ורעדתי מלראות את פניו, זה היה רבי משה פיינשטיין. ככה אמר הרב עובדיה. רעדתי לראות את פני הקדוש הזה, הצדיק הזה, התלמיד החכם הזה. אומר, שראיתי אותו, הייתה לי שמחה אין קץ. הרב עובדיה זה היה בן אדם היחידי בעולם שהרב משה פיינשטיין נתן לו לתת שיעור בישיבה שלו, הוא לא שמח על אף אחד. הרב עובדיה זה הרב עובדיה, נתן שם שיעור, חביבי, כולה, שתבח שמונה. הרב פיינשטיין עליו השלום, אבל תמיד אחד הלך ברחוב. ופתאום מישהו, הרב הולך שם, מישהו שם צועק, משה! משה! הרב פיינשטיין, שומע קוראים משה, שקרב אליו, אומר לו, כן. חס ושלום! אמר לו, קראת לי, הרב, אני קראתי לך, משה. אמר לו, כן, קוראים לי משה. אתם שומעים? אני מכיר משהו אחר. אנחנו שם בבית מדרש, אחד יצעק הרב, כולם הסתובבו. זה קצת עובד הפוך, לא? נראה לכם, נכון? משהו בסגנון. אנחנו קצת מאבדים את זה, לא? אני חושב שאם היו צועקים, הרב משה פיינשטיין לא מסתובב. נראה לי שהוא לא מסתובב. רבותיי, צריכים לעבוד. והעבודה היא צריכה להיות עבודת המידות אמיתית. ותדעו לכם, רבותיי, מי שלא לומד מוסר, לא יגיע לשום מקום. תשמעו מה אומר, כותב הגר"א בספרו אבן שלמה. תשמעו מילים. אומר הגר"א, כתוב בפסוק, יערוף כמטר לקחי, חילה, באו לך אתה אדוני, אומר לי, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יערוף כמטר לקחי, תזל קטן אמרתי, כי שעירים על ידי שחרבים על היסד. טל, מטר, מה זה? חיים לעולם. חיים לעולם, יורד גשם, זה חיים. והנה, תגיד לי, מה מצמיח הגשם? מה זאת אומרת, מה מצמיח הגשם? מה מצמיח? הכל. חיטה, שעורה, מה שתשתול יגדל. מצמיח תפוזים? מצמיח תפוזים. מצמיח פומלה? מצמיח פומלה. מצמיח מנגו? מצמיח מנגו. מצמיח קוצים? מצמיח קוצים. מצמיח ברקנים? מצמיח. מצמיח סרפדים? מצמיח. מצמיח עצים טורפים? גם מצמיח. תשמעו רבותיי מה אומר הגר"א, אומר הגר"א תדע לך, סור מרע והדר ועשה טוב.
תדע לך שהתורה נמשלה למים. ומי שחושב שאם ילמד תורה, התורה תעקור את המידות שלו, אני רוצה לחדש לו. התורה היא מים, ואם יש לך מידות רעות, התורה תגדל לך את המידות רעות למעלה למעלה. אם אני אמרתי את זה, זה כל העגבניות. אבל זה אגרה. אז מה צריך לעשות? מי שלא יעסוק בתיקון מידותיו, ילמד מוסר, יהיה נבל ברשות התורה, יהיה רשע מרושע. היא בעל מידות רעות לתוך התורה. אתם שמעתם? אז מה, מה הפשט? הרי כתוב שמאור שבא מחזירן למוטב, לא? נכון? בראתי רצרה באדם, בראת תורה תורת אבלי. גם האור החיים הקדוש כותב את זה, גם הרב חידה, גם הגר"א. הוא אומר שמה שנאמר, בראתי לו תורת ולין, זה נאמר על לימוד המוסר. אני שואל, כמה אנשים לומדים מוסר? כמה פותחים שבט מוסר של רבי אליהו הכהן מיזמיר לקרוא מה הוא כתב שישבור לך את העצמות שלך? כמה? כמה אנשים פותחים לקרוא את הספר של תלמידו של הגר"א? נפש החיים. כמה? כמה אנשים פותחים ללמוד יום יום, ללמוד מסילת ישרים את הדברים של הרמח"ל? בואו תשמעו מילים של הגר"א. אתם יודעים מי זה היה הגר"א? אנחנו לא נדע הרי בחיים. אבל הגר"א שהיה ילד בן 8, ישב פעם בבית הכנסת. מתי? בליל שמחת תורה. שמחת תורה זה היה, או שזה היה, או שזה היה, או שנה רבה. כמדומני זה שמחת תורה. ילד בן 8, רבותיי, פותח מסכת זבחים, הופך דף. כל דקה בממוצע הופך דף. הופך דף, הופך דף, הופך דף. ישב שם גאון גדול, הרב שאול קצנלבוג, עליו השלום, היה בן 90 ו... ילד, אין לך מה לעשות? עוד זבחים, עושה לי ככה, מה זה עיתון? מה אתה בבית המוח? אמרו לו, למה הרב כועס? אני אסיים את המסכת, הרב יבחן אותי. אני אסיים את המסכת, אתה אסיים עכשיו הלילה? אמרו, אני ידרתי שנה שעברה, שעד שבועות אני אסיים, אני חייב לסיים אותה, הרב ימתין לי. רבותיי, הוא סיים את מסכת זבחים, אומר לו, הרב יבחן אותי עכשיו על כל המסכת, כולל רש"י, תוספות ומהרש"א. הכל בעל פה, אמר לו. הוא התעלף, ילד בן 7. זה היה הגר"א. אמר, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. איך אפשר לראות דבר כזה בחיים? זה לא נורמלי. אתם יודעים מי היה הגר"א? אי אפשר לתאר בשכל. שאלו פעם, לגר"א היה תלמיד שקראו לו רבי חיים מוולוז'ין. אח של רבי חיים מוולוז'ין היה רבי זלמן. הוא היה בן 21 שנה. אמר רבי ישראל משקלו, בעל תקלין חדתין, שמעו את המילים, אתה לידי יונוקה קדישה, הגיע לידיים שלי תינוק קדוש, והוא בן אח שנים, אח 21, ויודע כל התורה כולה בעל פה, שעש בבלי, ירושלמי, ספרה, ספרי, זוהר הקדוש, בקיצור מה שאתם רוצים הוא מנה, הכל יודע בעל פה. יום אחד, רבי זלמה לא היה הולך לישון, הראש לא היה נופל אז הוא היה נרדם, אין כזה דבר ללכת לישון, הראש נופל אז הוא נרדם, אם לא הוא לומד, יום אחד ישב אצל יד הגר"א, היה מדבר איתו, ופתאום הוא נרדם. אז הראש שלו נפל על הידיים של הגאון מווילנה. אז מישהו נכנס לחדר, אז הגאון מווילנה אומר לו, אתה עשה רעש, עכשיו כל התורה כולה ביד שלי. שמעתם? אומר להם, הראש שלו זה כל התורה כולה. שאלו את רבי חיים מוולוז'ין, תגיד, מה ההבדל בין אחיך לבין הגר"א? בין שמיים וארץ. אחי יודע את כל התורה כולה ישר, והגר"א יודע ישר והפוך בעל פה. אתם יודעים מה זה הפוך? אתם יודעים שהגר"א שהיה מבוגר, לא למד תורה בכלל? הוא פתח את החומש, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, היה אומר על זה עכשיו בראש שלו, את כל המדרשים, את כל הגמרות, את כל הזוהר, ממשיך לפסוק הבא. ככה למד את כל התורה. לא פתח כלום, רק חומש. זה הגר"א. אי אפשר לתאר רבותיי בשכל מי זה היה האיש. אי אפשר לתאר בשכל מי זה היה האיש, שעבודת השם שלו הייתה מפחידה, יראת שמיים שלו זה פחד אימים. ופעם בשבת, כולם מכירים את הסיפור. הוא היה שר ונגע בטעות בקליפות של הביצה. הוא נגע במוקצה, הוא התעלף. שאירו אותו, נזכר, התעלף עוד פעם. אני מכיר מלא אנשים שלא מתעלפים פה, כך מהר. אתם יודעים איזה יראת שמיים? זה פחד אימים, זה פחד אימים. שמעו מה אומר הגר"א. הייתי ממשיך לכם קצת על הגר"א, אבל... אבל אין לנו זמן, אני כבר צריך לצאת ליהוד. תשמעו מה שהולך כאן. הגר"א אומר, הספר מסילת ישרים של הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, תשמעו מילים, רבותיי, תראו איפה אנחנו אוחזים, אני רוצה רק שנבין. הספר מסילת ישרים של רבי משה חיים לוצאטו, עליו השלום, אני בוכה, על מה? שלא הייתי, זכיתי להיות בדור שלו. שמעת צריך להיות בדור שלו? שימו לב למילים. אם הייתי בדור שלו, הייתי הולך אל עבד הבית על ארבע כדי ללמוד ממנו דרך בעבודת השם. מה? הגר"א צריך ללמוד דרך של אנשים? אני גם אמרתי את זה מזמן, אני כבר בעולמות עניינים. אני, המצוות שלי כבר יש לי עודפי ייצוא, אחי. אני כבר עובד על ה...
על אקספורטי. הוא אגרה מחפש, מה הוא אומר? הלוואי והייתי בדור, מה חסר לך עירת שמיים? הייתי הולך ללמוד עצמו דרך בעבודת השם, תראו את הפשטות, את ההתבטלות. זה לא יאומן כי יסופר, אתה אומר על האדם היום פתח ספר מסעדת שערים. מסעדת שערים, הייתי בסרט הזה כבר. רבותיי, אם אנחנו לא נלמד מוסר, אנחנו נהיה פראי אדם. תדעו לכם. אתה יכול להיות עם זקן, אתה יכול להיות עם גמרא ועם בית יוסף, ולאבד את הכל. רבותיי, תדעו לכם, מידה אחת יכולה להפיל את האדם מלמעלה ועד למטה. הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות? אם תורה אגונה מגנה ועצו למצנה, איך יכול להיות שדואג ואחיתופל? מה, הם לא עסקו בתורה? מי עסק בתורה כמותיו? אבל מה? תורתו של דואג מן השפה ולחוץ. שהתורה, יש תורה, אבל מן השפה ולחוץ, רבותיי, זה לא נוגע בך פה בפנים? תדע לך, היא לא מגינה אותך ולא שום דבר. אתה חי בנדמה לי, אתה חי בללה-לנד. איך אמר אדמור מקוצק? יש שונה פרקו 100 פעמים ויש 101. שבתם וראיתם בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. עובד אלוהים, 101. לא עבדו, 100. מה הפשט? מה לפשט עם נהירות? שמו פשט של אדמור מקוצק. אומר האדמור מקוצק, יש שונה פרקו 100 פעמים. לא עבדו. יש 101. הוא נמצא כל הזמן עם האחד. זה עבדו, זה עבדו, זה עבדו. הוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא. כשאנשים לומדים שורך שנגח את הפרוך, חושבים רק שברים איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? אני צריך לחשוב מהבורא באמצע הלימוד. רבי חיים מוולוז'ין כותב בנפש החיים, אם אדם מרגיש שהוא צריך באמצע הלימוד להתעוררות, יעצור וילמד מוסר באמצע הלימוד. וזה נקרא קו חומתין. מכריז רבה, גמרא בשבת, חבל על דמה, על מן דלית לדרת ותר על אתר תאביד. אתם יודעים מה זה? חבל על מי שאין לו דירה ועושה דלת. היה איזה אחד, תראו לעצמכם במלס ברחוב, אומר לך, אני מזמין אותך היום בלילה חנוכת בית שלי. אוי, הסתדרת בחיים, אה? כן, כן, תבוא, חנוכת בית. אתה בא, תורא באמצע הרחוב, הביא פלה דלת, מחבר אותה על הרצפה, פותח את הדלת, מדביק מזוזה. זה קח אותו להשפוס דחוף. יש לו דלת, אין לו בית. הוא פותח, אומר, שחיינו וקיבה, אתה משוגע לגמרי, מכריז רבה, חבל דלת לדרתה, אין לו דירה, ועושה דלת. שמה צריך דלת? אם אין עירת שמיים, שמה צריך את הדלת, שזה התורה? התורה זה דלת. עירת שמיים, עירת השם היא אוצרו, איני לא לא. מה הגמרא אומרת על הפסוק? מה הגמרא אומרת על הפסוק? סוף דבר כל לשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם. מה זה כי זה כל האדם? כל העולם לא נברא, כולו לא נברא אלא לצוות לזה, שיהיה לו חברותה, שיהיה לו עם מי להיות. הוא עיקר האדם. הוא עיקר האנשים שבעולם. את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור. זה כל האדם, זה עיקר האדם, העיקר זה עירת שמיים. לא עיקר לימוד תורה, לא להיות חמור נושא ספרים. רבותיי, אנחנו חייבים להתחזק בעניין הזה של לימוד המוסר, בתיקון המידות ובפרט בדברים שבין אדם לחברו, וזה יציל אותנו מצרות צרורות. חבור הצבים אפרים אנחנו. חבור הצבים אפרים, אפילו שמחוברים, תורו של שאול המלך, הולכים למלחמה ונופלים, ואין שם עבודה זרה. תורו של אחאב. עובדים עבודה זרה, מרימים את הגלימה שלא תפריע להם. חוזרים שלמים, אף אחד לא מת. למה? חבור עצבים אפרים. חבור עצבים אפרים. מה זה עצבים? עצבים כסף וזה. עובדים עבודה זרה? אנחנו. שוכל לומר שלא, אתה לא נוגע בהם. אתה לא נוגע בהם. יחילק ליבם? יש מחלוקת אפילו צדיקים? כסח אבו הור. אתה יהיה שם. שמו שאלה, בזה אני מסיים. אחת השאלות ששואלים. תגיד לי. למה דור הפלגה, יש קוראים דור ההפלגה? לאן הם הפלגו? מה זה הפלגה? לטורקיה? דור הפלגה. פלגה מלשון פילוג. למה הקדוש ברוך הוא העניש אותם בצורה כזאת שהיו צריכים להסתכסך ביניהם, וזה ייתן להו פטיש, זה ייתן להו מסמר? אה, לא מבין. הקדוש ברוך הוא לא יכל, בגלל שהם בנו את המגדל, פשוט לתת לאדמה לבלוע אותם. הבעיה, כמו שבלע את קורח, פתח את פייה, ביי, להתראות. מה העניין? שמיעו מילים. לא זוכר מי אומר את זה, אומר ככה, לא יכל הקדוש ברוך הוא לפגוע באנשי דור הפלגה. אין עם אחד ושפה אחת ודברים אחדים. כולם היו ככה. אי אפשר לפגוע בהם. אתם מה עשה להם? קלקל להם את האחדות. תן לי פטיש, קח מסמר. נתן לו פצצה לתוך הראש שלו. התחילו במכות, תן, יהיה סכסוך, עכשיו כולם הלכו לעזאזל. הבנתם? אפילו אותם אי אפשר להעניש. רבותיי, תדעו לכם, אפשר ללמוד מלא תורה. מלא תורה! תזכרו את התפילה של רבינו חוניה בן הקנה לפני שנכנס ללמוד תורה. מה הוא היה אומר? יהי רצון לפניך השם אלוקיי, זה רואה בשולחן ערוך.
שלא יקשל בדבר הלכה וישמחו בי חבריי. לא יקשלו חברה בדבר הלכה וישמח בהם. מה מסביר רש"י? שלא יקשל חברה בדבר הלכה וישמח בהם. לא, אבל זה לא יודע ללמוד. דפוק. אתה מבסוט, אני עלי תותח. אתה תענש על זה. ולא יקשל בדבר הלכה וישמחו בי חבריי, ואני לא אשמח בהם שהם נכשלים. יש לפעמים שיעור וצוחקים על איזה דעה של מישהו. אח שלי, אתה נענש על זה. מה אתה צוחק? איזו שעה. אין אדם עובד על דבר תורה, אם כן נכשל בהם. איזו שעה. אז גם הדברים האלה, השם עושה קישוטים. מה קרה? ודילוגו על היעבה, זה, זה. אבל זה תורה. גם השטויות זה תורה. גם זה, בפנים, נכנס בשביים, הוא למד תורה, מה יגידו לו? יגידו לו בשיעור, אתה אמרת שטויות, זה לא דברי תורה. זה גם דברי תורה. הקדוש ברוך הוא עושה מהכל מטעמים. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, לא חלילה, באמת אני מרגיש, לא חלילה שאף אחד לא יחשוב שאני בא חלילה לתת פה מוסר למישהו. איני ראוי ואיני כדאי לדבר כאן ולומר לאף אחד כאן מוסר. אני אומר לכם את זה מדם ליבי, רבותיי, מכאב לב. אנחנו סובלים הרבה, רבותיי, בגלל מחלוקות. אם אחד פה יצליח לתפוס את עצמו לידיים, אחד, ולמנוע מריבה עם שכן, לבנוע עם ריבה עם אח, לא משנה בגלל מה, בגלל מי. אני אספר לכם משהו, יום אחד היה לי שיעור קבוע בראש העין. יום אחד הגעתי לשם, תראו מה זה פלא, היה שם השיעור, אמרו לי, הרב, תעשה טובה, היום יש פה איזה מישהו שנפטר, תעשה את השיעור בתוך הבית של הבית אבלים. תראו מה זה משמיים, פלא. על מה אני מדבר? כל השיעור אני מדבר על אחווה ורעות ועל שנאה ותחרות שיש בין אחים ולפעמים רבים על ירושה. מישהו יוצא לנו, תגיד, מישהו דיבר איתך? דיברו איתי, מה דיברו איתי? אמרו לי לבוא לתת פה את השיעור. אמרו לך משהו? אמרו לי כלום. אמרו לי, שמע, זה לא יכול להיות. יש פה בתוך הבית הזה מחלוקת בין אחים, לא מדברים אחד עם השני בגלל הירושה, פיצוצים. הם שמעו אותך כולם עם פה פתוח. הם עכשיו הולכים לעשות שלום בגלל מה שדיברת. אני לא יודע מי אמר לך. אמרתי לו, הוא אמר לי, אני לא יודע מי אמר לי. הוא אמר, ויהי וציווה ויעמוד. ברוך השם, נהיה שם שלום, הסתדרו ביניהם. נבהלו מהמילים שאמרתי. נתתי להם שם פצצות, אמרתי להם, בואי, זה כל אחד צריך לדעת. זה העבודה שלנו, רבותיי. חזקו ואמצו.